קיבלתי טלפון בשעה 8:45 בבוקר. בדרך כלל אני עדיין בתפילה, אבל היום סיימתי מוקדם, ועניתי לאדם הזה. אומר לי, תשמע, אני מקווה שזה לא מוקדם מדי. אמרתי לו, לא נורא, הייתי צריך לענות לך. אמרתי לו, מה, איך אפשר לעזור? אמר לי, תשמע, אתה חייב לבדוק לי את המזל שלי. הכל תקוע. אמרתי לו, בוא, תביא את הפרטים שלך. כשאני אומר להביא את הפרטים, הכוונה לא חס וחלילה מספר חשבון בנק, לא. שם משפחה ותאריך לידה, כמו שרשום בתעודת זהות. אני בודק אצל האדם, אני רואה שהיום לידה שלו והחודש נותן 13. כבר אני מבין שאני מדבר עם בן אדם די קשוח. זאת אומרת שרוצה תמיד להיות צודק. אומר לו, תגיד לי, מה קורה עם החיים שלך? אומר לי, תשמע, גרוש, הילדים לא מדברים איתי כבר כמה שנים, בקושי מתפרנס, המצב על הפנים. אתה יכול לבדוק לי, אולי עשו לי כישוף, אולי זה. אמרתי לו, תשמע, ראשית כל, אני לא מאמין בדברים האלה, אבל אני גם לא מתעסק בדברים האלה. אני בודק גימטריה פשוטה, שם משפחה ותאריך לידה, הכל מספרים. והוא אומר לי, טוב, תן לי איזה טיפ להעיר את המזל שלי. אמרתי לו, תשמע, הלוואי והייתי כזה קוסם ונותן לך טיפ אחד והייתי משנה לך את החיים. הלוואי, אבל זה לא, שתבין, סבל של הרבה שנים ואתה כבר לא ילד, סבל של כל כך הרבה שנים, אי אפשר לפתור בטיפ אחד. אני יכול לתת לך משהו בכיף, באהבה, אבל כל דבר כזה שהוא עמוק, צריך לעשות איתו תהליך. הברזל שהוא עקום, צריך לחמם אותו לאט לאט ולאט לאט ליישר אותו. אנחנו לא יכולים ליישר אותו מכה אחת כי הוא יישבר. אז זה מה שאני עושה עם אנשים. עובר איתם תהליך, ואחרי זה פתאום ההתנהלות שלהם אחרת. הם הופכים להיות יותר גמישים, הם הופכים להיות אנשים יותר חיוביים, פתאום הם הופכים להיות חכמים, לא צודקים. אז אם אתם מרגישים ככה, וכבר אין לכם כוח, ושתבינו, אני לא קוסם, ואתם רוצים באמת לפתור את הבעיה הזאת לעומק, אני יכול להיות השליח לעזור לכם, בתנאי שיש לכם סבלנות. אל תחפשו קסמים. אתם יודעים, לפעמים בן אדם רוצה להיות עשיר, הולך לדוכן מפעל הפיס, אומר, זהו, נגמרנו, אני קונה את הכרטיס, אני הופך להיות עשיר. שנינו יודעים שהסיכוי שזה יקרה זה 0.00 משהו. אז בשביל האשליה זה טוב. אז אני יכול לתת לבן אדם סוג של אשליה, אבל לא. אנחנו יודעים שבשביל להיות עשיר צריך מטרות בחיים, צריך לעבוד, ואנחנו יודעים גם שכל אלה שהרוויחו, אני לא מכיר אנשים כאלה, אבל סביר להניח שיש אנשים כאלה, מה שהם הרוויחו, הם גם הפסידו כל כך מהר. אז אני, שאולי רווה, באמת רוצה אתכם לתהליך כיפי, ובאמת, אפשר לעזור לכם להוציא אתכם מתוך המקום הזה, ולתת לכם להבין שזה לא רק מזל, זה גם דרך, זה גם ללכת במסלול הנכון. אז הטלפון שלי 052-442-5859. רוצה לעזור לכם, אפשר להשאיר לי גם הודעות פה, גם בוואטסאפ. טלפון הכי מהר. תודה.